יש לי מדפים מעל הסטאפ, שתי מנורות לד, מפיץ ריח, אבל יש לי בעיה ואין לי נקודת חשמל על המדף, אבל היום אני הולך לסדר את זה ביחד איתכם. שנייה אחת. אוקיי, ככה הרבה יותר טוב. טוב, אז עכשיו אני הולך להתקין את המסתיר כבלים. זה מסתיר כבלים מאוד איכותי, קניתי אותו מאלי אקספרס, אבל אני מאוד מאוד ממליץ עליו. מי שרוצה, שירשום בתגובות, אני אשלח לכם קישור. שם את השני. דרך אגב, אם אתם רוצים לחפש לבד, פשוט תרשמו מסתיר כבלים לפינה של קיר, אתם כבר תמצאו אותו. שנייה אחת, צריך להדביק את זה חזק, שלא ייפול. אוקיי, לקחתי כמה חוטים מאוד פשוטים, שיש את זה אני מאמין בכל בית. חשפתי אותם, ואז יש חוט אדום ושחור. אני פשוט מחבר ביניהם. צריך לסובב את זה. זה פשוט מתחבר לבד. זה מאוד מאוד קל. ועכשיו לקחתי חוט אדום ושחור, שזה גם קניתי באלי אקספרס. אחלה חוטים, כאילו קניתי אותם במחיר מאוד מאוד זול, 20 שקל בערך ל-10 מטר. גם את זה אני מחבר בתנועה סיבובית. עכשיו לקחתי שרינקים, שזה חלק מאוד חשוב, הוא מונע קצר. אם אין לכם, פשוט תעשו את זה עם איזולירבן, אז הכל טוב. אותו דבר בשני, פשוט מאוד לעשות את זה. כאן גם נקרא לי החוט השחור, אבל לא נורא. הנה, רואים איך הוא נקרא. פשוט אני מחבר את זה עוד פעם, גם בתנועה סיבובית כמו מקודם. עכשיו טיפה נעשה את זה יותר חזק. שם את השרינק עוד פעם. והכל טוב, לא קרה כלום. טוב, אז עכשיו לקחתי סלוטפ. זה משהו שהוא לא חובה לעשות, אבל רצוי. כאילו, אם אפשר, אז למה לא? עטפתי את הכל עוד פעם בסלוטפ, אחרי שכבר קיבצתי את השרינקים עם מצית. אני שם את החתיכה הזאתי. וזהו, עכשיו אני גם אשים שרינק ארוך. והוא יחסה גם את הסלוטפ וגם את השרינקים הקודמים ששמתי. קיבצתי אותו גם עם מצית. עכשיו אני עושה הכנה לעוד שקע, יותר נכון תקע, של USB, שגם אותו יש בכל בית. אני חושף את החוטים, שם שרינקים, הנה אפשר כבר לראות את התקע הזה. גם מחבר אדום לאדום, שחור לשחור, פשוט מאוד. כאן לא רואים כל כך טוב, לא צילמתי את זה כמו שצריך, אז אני מצטער. אבל אני מאמין שאתם מצליחים להבין מה לעשות כאן. מסובב את החוטים, עוד פעם כמו מקודם, שם את השרינקים. לקחתי את המנורות לד, חיברתי, בדקתי שהכל טוב. ויש שם עוד USB, מה שאני עכשיו מחזיק. זה למפיץ ריח, שכחתי לצלם, אבל גם אותו חיברתי. באותו דרך, פשוט. זהו, עכשיו אני פשוט שמתי את זה מעל המדף. אתם כבר בטח יודעים איך לעשות את זה, זה מאוד פשוט. הופה, נפל לי, הכל טוב, לא קרה כלום. זה טיפה מסובך לעשות, אז זה נראה קל, אבל אני אומר לכם את האמת, זה די מסובך. פשוט שמים את זה כאילו, מתי שהחוט בפנים כמובן. הנה, רואים איך שמתי, הכל טוב. ועכשיו בשני, טיפה הסתבכתי איתו, אבל בסופו של דבר הצלחתי, וזה הכי חשוב. אתם לא מבינים איזה קשה זה, גם אני מיד שבורה, ככה שזה בכלל, אתם לא מבינים איזה קשה. עוד שנייה מצליח, אז הכל טוב, רגע. הופה, נפל. זה באמת השלב כאילו שהיה לי הכי קשה שם. אז גם שמתי אותו על הילוך מהיר, שלא תשתעממו. ננסה עוד פעם.
כל שנייה זה נופל. אתם לא מבינים, זה הדבר הכי קשה, אבל עכשיו אני מצליח. זהו, הצלחתי. טוב, אז כמו שאתם רואים, אחד מהם לא עובד, אבל זה גרושים, ונקנה אחד חדש בערך ב-25 שקל, ככה שזה לא בעיה. אני אוסיף כאן עוד לדים מסביב, בפנים כזה אולי, לא בטוח. כאן בטוח אני אביא עציץ, כי זה לא הכי יפה, אבל זה עדיין עדיף מכלום. ואני מאוד אהבתי את זה. זה לפי דעתי מאוד שדרג את הסטאפ. עכשיו נשאר לשמוע מה דעתכם. מה אתם אומרים, יפה? ואם אתם רוצים אני גם יכול לעשות לכם סיור חדר. מתישהו. Bunda até me cera, bate bunda até me cera, bate bunda até me cera, bate